טוב מאוד! לך! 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 ככה צריך להניע אותם. שים לב שהם לא זזים בכלל. פשוט ויתרו. מה? לא הלך לנו 7 מזורים. מה הלך? קורא? מה הלך? לא, בגלל הגביע. הגביע בטח, סבבה. למעלה, למעלה! וואו, הוא דפק עליו, חבר שלך היום. אין לי בעיה שיוכיח אותי ככה כל משחק. לא היה פאול. אחי, משחק אגרסיבי, אין מה לעשות. הוא לא ישרוק לפאול על דברים כאלה.